מעשה ברבי יעקב בן יוסיפיה, שהגיע לרומי ועמד מנגד שערו של טיטוס. עמד ובכה עד שנדר נדר, כי אם יזכנו הקדוש ברוך הוא ויעלה ויבוא לארץ הקודש, יבנה ביתו בעיר האבות, ועל שערו יציב מנורה מגולפת באבן, כמנורה החקוקה שבשער טיטוס. משעלה רבי יעקב יוספיה והגיע לחברון, עמד והרכיב על שער ביתו משקוף ובו 3 אבני גזית מגולפות במנורות העבריות. אלא שהיו שואלים, על שומה 2 עומדות החן, והן ניצבות זקופות, ואילו השלישית האמצעית הפוכה. והיו משיבים, סמל ל3 המגדלים שהיו בנויים בשעתו על קברי האבות אברהם, יצחק ויעקב. אך משבאו הצלבנים וקרבו למערה, עלתה חמתו של יצחק אבינו, שקנאי היה, והיכה את הבאים בסנוורים. חזרו הצלבנים על עקבותם, ונתפקחו עיניהם. משבאו בשנית, חזר והיכה אותם בסנוורים בשנית, אך משהעיזו ונכנסו למערה, נפל מגדלו של יצחק על פניו, ונותרו רק 2 המגדלים האחרים, של אברהם ושל יעקב, עומדים על תילם עד היום הזה. וכך, הן 3 המנורות, הראשונה והאחרונה ניצבות זקופות, ואילו האמצעית הפוכה וראשה כלפי מטה.